שתיים, אחת, רולינג. שלום וברוכים הבאים לעוד סרטון של קייפי מיינקראפט, אני דוד, ופה איתי קורן, איתי ואיתמר. ואנחנו ממשיכים בהייסט שלנו, בסטאפ השלישי מתוך שלושה, ואז אחרי זה נעשה את ההייסט. לא, לא, יש שלושה סטאפים והייסט. יש ארבעה סטאפים? מה זה משננו באמת? קיצר זה הסטאפ השלישי. וכן, בואו נעשה פליי. Let's do this. רציתי להגיד היי היי טרללי, אבל לא הייתה לי הזדמנות מתאימה, אז כאילו... היי היי טרללי. היי היי טרללי. טוק טוק. אנחנו מתחילים. Who's there? מה המצב? What's up? What's up? קורן. קורן. קורן בי. אוקיי, well done. אוקיי. זה זה. מה-FIB? Like I said, nothing complex or dangerous, and that's exactly the way I want you to approach this next little task. We are going to borrow something off the Navy. Yay. EMP. They're not going to mind. You know what? It's kept on a plane. The plane is kept on a boat. The boat is kept in the ocean. All very simple. Just borrowing something off the government. Ken, ממש פשוט. You are going to bring the plane here. We're gonna unload the EMP, sell the plane to fund the rest of the operation, write off the late fees, easy. After that, you need to deliver the EMP here. We're gonna borrow a helicopter from here, and we should be good to go. All right? Great. Good. Call me. טוב. Let's do this. Okay. יאללה, launch mission. חבריה, בוא נתחיל. עכשיו אתה יכול להגדיר את זה. איתמר. נו, אוקיי. חלס, טוב, דיפיקולטי נורמל. הייסט קלוסינג. לא, לא, לא פרופסינג. פרום... פלייר סייבד אוטפיטס. פרום סלק... כן, כן, תעס, בוא חולה. אוקיי, יאללה, קונפירם. אמריקה. אמריקה. צ'ינגה, תראה איזה לבוש סקסי יש לי. יופי, תמר. איך אני מחזיר את הביני? למה ביני? רגע, איזה רכב, איזה רכב? לא משנה, אתה נוסע לסירה. אוקיי. הביני שלי נעלם. וואט? יאללה, כולם רדי? אהה. אז בואו נתחיל. למה אני עם הכובע המכוער הזה? דיין, לא רוצה, אני רוצה להחליף את זה לביני. שנייה, אני אעשה את זה. בוקר אני באותו, בוקר אני אעשה באותו. בקוויק מניו. בקוויק מניו, סטייל. לא. תקשיב, אבל אני צריך להתאמן בנהיגה עם השלט שלי. יש! ניצחו. סט. בק. בק. שהיה. תודה. איתמר, שים לי זה. כן, סמכו. Go to the dinghy. נו, אידיוט, תמות. למה אתה לא... רגע. אנשים לא מאותתים, זה מעצבן. אוקיי, אוקיי. אמרתי את זה. ששים לי waypoint. תודה. אוקיי, דינגי, דינגי, דינגי. שנייה, איפה הבחור? לא, אנחנו נוסעים. אין לו waypoint. סירה הזו. אוקיי. נראה לי שזה כי זה בזוזה. זה לא בזוזה. זה לא בזוזה, אז אני... אז בואו נסמן את זה. כן. תסמנו, אני כבר בדרך לשם. אני נסעתי בכיוון לא נכון, או דאם. או דאם, או דאם. כמו שאתם רואים פה. או דאם, או מן. או שאתם רואים פה נובים, סתמה. זה ההייסט השלישי, נכון? כן. לא ההייסט, ההייסט עצמו כן. זה הסט השלישי בהייסט השלישי. כן. זה חסר לי אחד ברפרטואר. מה זאת אומרת? עשיתי את הראשון, כי עוד לא רשמית, עשיתי אותו עם מישהו אחר, אני לא הייתי ההוסט.
אבל השני, מה זה היה השני? השני זה פריזון ברייק. זה, אוקיי, בסדר. אני צריך לעשות אותו פעם אחת, זה נחמד. גם את הראשון אני צריך לעשות באופן רשמי. נעשה לנו כזה פלייליסט על הערוץ של GTA הייסט. וואו! מה? למה? אני פשוט נגשתי בעמוד. עם אופנוע. כן. ברור. טוב, חברים, אנחנו הולכים... לא נורא, אנחנו נגיע לשם. אוקיי. שנייה, אני לא אקח את האופנוע שלי, אבל... מה עשית, איתמר? כאילו, האמת שלא נסעתי מהר בכלל, זה אמור היה רק להעיף אותי. אם כבר... אם בכלל... יוצלח. גם הייתה לי קסדה. היי, דוד, מה נשמע? כי אני חכם בדרכים. חכם בכביש. חכם בכביש. חכם בשמש, ראש גדול. מה אמרת על הראש שלי? מה? כלום. למה אני מתנועה מוזר במים? רגע, GTA... לא, אני הנה, בן הנה, כאן הנה. יאללה. אוקיי, לג, לעצור, אוקיי, אוקיי, היה לי... ועפתי! ייי! כדאי שאני אתחיל לסע במכוניות. בוא תיכנס, בוא תיכנס. כן, כדאי. לא, בסדר. באמת. וואי, המכונית הזאת פשוט דריפטית ברמות. שיט, אני צריך... wait for me. אחלה חנייה. יאללה, אני בא. Let's go to the dinghy. Let's head to the dinghy. חכו לי! אנחנו מתחילים את זה עם אפס טים לייבס. What could possibly go wrong? לא נורא, אם אנחנו נעשה, אנחנו לא נתחיל מההתחלה, אנחנו נתחיל משם. מי נוהג? קורל. כמובן. למה כמובן? מה כל כך מובן פה? אנס. לא מפתיע, תודה שזזת מושב. מדהים, יאללה. אוקיי, יאללה. זה וזל. אני רואה. סאוס איסט, אתה צריך מדרום מזרח. תכוון. אנחנו נוסעים לסאוטיסט. מה הכוון? את כולה צהובה ממש בולטת. כן, פשוט... לכיוון ההוא בערך. אנחנו צריכים להוציא את ה... מה? נשקים השקטים עכשיו? לא. אני מוכן עם ה... בוא נראה... לא, שום משקטים. בסדר. עם ה-heavy pistol עם ה... משתיקול. נכון, יש בו משתיקול? תן לי שנייה לראות ב-first person. למה אין איזה משתיקול? לא צריך משתיקול. אבל כאילו, אני קניתי משתיקול לפני שבאנו. לא. על אף אחד מהנשקים שלי אין משתיקול. תגידו, איך אני... אני כל הזמן שוכח איך אני עושה את הגלגל לנשקים. LB. LB? קוראתי נגמר. אז רגע, אני אומר, פשוט יש פוגלים. אני כאן מחליף נשקים בזמן נהיגה. אוקיי, אז עושים את זה סטלסי, סניקי, ביקי לייק? לא. פשוט הולכים לשם, הורגים את כולם. אוקיי. מה עושים? הולכים לשם, הורגים את כולם. אומייגאד, יש כאן מסלול המראה. כן. זה מסלול מטוסים, ברור שיש לנו מסלול המראה. הנה אחד ממריא. די. ועוד אחד ממריא. מפה אנחנו? כן. דובי דובי דובה דובי דובה. אוקיי. מאחורה לא, יש לך מאחורה משהו. אוקיי. שכאילו חלק מהסירה שנפתח לתוך הים. הנה כאן. אוקיי. איזה גרוע אתה. ממש. יאללה.
זאת המשיכה מגניבה שלי. Make your way through the hangar and take some more stairs up to the flight deck. שי, לא עושה קופסה מייק. אני לא יודע, רציתי שהוא יצא. הבחור שלי אידיוט, רציתי שהוא יצא כאילו... ילך. שנייה, אני רוצה שנייה, רגע, רגע, רגע. רגע. דובי דובי דובה דובי דובי. אני לא יכול, טוב. בוא, גלגל נשקים. אלבי. ראשית, אוקיי. לא ציפור רק שאתם מוכנים כולם. רגע, אז במושתק, טוב, זה לא משנה. איתה, איפה את? לא מושתק, איתה. יאללה. מה? טוב. עולים. 3, 2, 1. גו, גו, גו! Everybody on the ground! Everybody on the ground! Put your hands up in the air. Put your hands up in the air. Put your hands up in the air. Put your hands up. זה הבסיס הצבאי הכי מובטח שיש בעולם. זה כי הוא... זה לא בדיוק בסיס צבאי, זה יותר סירה. סירה צבאית. טוב. דובי דובי דובה דובי דובי דובה. איך אני... אוקיי. אתה יודע מי שירה בו? דובי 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 דובי. ג'יימי וונטס ביג בום. מה? מכסחי המטוסים. דובי דובי דובה דוב. אני לא רואה אף אחד מהנקודה הזאת. יאללה בואו. Let's push on forward. Sweet Jesus, baby Jesus. וואו, ג'זוס. אוקיי, let's go, let's go, let's go! למעלה, למעלה. טוב, תקשיבו, אני עכשיו עם המקלדת, לא אכפת לי, אני יורה הרבה יותר טוב עם מקלדת. כדאי לך לראות הרבה יותר טוב עם המקלדת. קורידור קליר! איפה הולכים? אחריי! אני ואיתמר איבדנו אתכם. במדרגות פה. בואו לכאן, אנחנו מחכים לכם. פה. כאן. כן. רגע, אני לוקח, אני לוקח בודי ארמור, שנייה. אוקיי, דו, אפשר להמשיך. דובי דובי דו, בדו, בדי בו דוב. די. שיט. הו שוט! זה נגיד. אמתן, אמתן קטנה. ממתין. איפה האויבים? אוקיי, הם שם, בוא נוריד אותם, לייק. לייק זיפרו. יורים עליי מאחורה, מי יורה עליי? או. God damn it, you're all good to reload in the middle of the fight, Jesus Christ. לא, באמת. מה אתה עושה? זה אחד שלא מת. אוקיי, יש שם דובי דובי דובה, להרוג את הדובי דובי דובה. הרגתי אותו. אוי לא, אוי לא. אל תראו בי, אני חשוף פה. טוב, צריך לקחת את המטוס ההוא. אני אקח אותו. אוקיי, דוד, בהצלחה. אנחנו נהיה כאן לבקה. אני מכסה את ה... אוקיי, עולים על המטוסים שלנו. תיזהר דוד, כי יש לך... בדרך כלל המטוס יש... אני רץ לנטרל את הכוח. דוד, תיזהר כשאתה עולה למטוס שלנו. למה? כי יש שם איזה מישהו שרוצה לראות בך. אוקיי, אז אני עולה על מטוס. לא, לא משנה, לא משנה, אף אחד לא מחכה. טוב, בוא נראה איך נוהגים. חכו רגע, כל אחד יגיע לג'ט, דוד, לפני שאתה... אני בג'ט. כולם בג'ט. אני בג'ט. What the fuck? כן, אז דוד טוס. איך אני מאיץ? פאק, פאק. ארכי, ארכי. אומייגאד. לא, מאיץ. אז בואו, אני אטוס עם זה. איירבורן. אוקיי, אנשים, שכל אחד ייקח גובה, אני הולך הכי גבוה, אנחנו צריכים לשמור על הפרדה. צריכים למצוא את המטוס הזה. אוקיי, לאן אני צריך לטוס? לא רואי פה.
קודם אנחנו צריכים להשמיד אותם, ואז אנחנו צריכים לדאוג לגבי לאן לטוס. סבכי מה שהיה, זה... לא, אתה לא צריך להשמיד אותם, דוד, כי אם אתה תושמד, אז אתה תושמד. כן, דוד, תישאר מאחורה. אוקיי. רוצים להשמיד את האנשים שמובילים אחרי. Ladies and gentlemen. כוחות הדובי דובי דובה. רגע, מי מת כבר? דוד התנגש בעמוד. אוקיי, ג'ט מאחורינו. ברור, לא הצלחתי לתפוס את הג'ט. ג'ט של מישהו. רגע, הם טסים עכשיו, הם באוויר? כן, ברור. כן, יש ג'ט למטה. אי, לא. יש איזה ג'ט שלא הצלחתי. אני מטפל בו. אה, אוקיי, זה איתמר. ו... לא נו, כמעט תפסתי איזה ג'ט. זני, איתמר, זני. לא, לא אתה, לא אתה. אני אלך זה לא אתה. לא אני לא, לא אני לא, לא אני לא! אוקיי. הוא נותן כוונת אוטומטית פה? כן. כן. שיש בו פילים. בום! נו, נו, הנה, פוצצתי. זה ממש קשה! פוצצתי את האחד שגימו לפי לך בבידו. איך אני יורה? תזכירו לי! הוא שמד, רווח! אתה לא יורה. נראה לי הספוס שלך לא יכול לראות, אני לא יודע. הוא יכול, איך אני יורה? אני יודע... היי, היי. אוקיי, יש לי ויז'ואל על אחד מאיתנו. לשמור על הפרדה, רבותיי. אני לא מוצא פה אף מטוס, אני חושב שהם על הקרקע. חלקם על הקרקע באמת. אוקיי, לא פליי ביי, ladies and gentlemen. זה אחד שרוצה להמריא. אני עדיין לא הרמתי גלגלים. תשמע, זה אחד שצריך להמריא. אוקיי, הנה, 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 הם כולם ממריאים עכשיו. מושמד. וואי, וואי, וואי. לא, באמת. לא, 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 לא. פוצצו לי את הזה, פוצצו לי כנף. אוו דברים, פוצצו לי כנף. מישהו כבר פוצץ מטוס? יו, אני מוריד אותם אחד אחרי השני. טוב, אני טס ל-waypoint. אוקיי, זה מה שאתה צריך לעשות. כאילו אין waypoint, אבל אני יודע לאן הוא אמר מטוס. זה די שעושה. כן. אוקיי, אני מפטרל פה ומשמיד את כל מי שיש לו ביצים להתקרב לכאן. אוקיי, עוד פייטר ג'טס. רגע, אם המטוס שבור, אז כאילו... איזה מטוס... היי, תמר! היי. מה המצב? אין, אתה יודע, הורג כמה חיים. הורג, כן, בדיוק. אוף. למה הכוונת האוטומטית לא ננהלת? כן, למה הכוונת האוטומטית לא ננהלת עליהם? אה, כן, אתה רחוק. אה. אז אני הולך להתקרב. קצת קשה, כי הם כולם כדובים. לא, אתם לא יורים בי. יש מאחורי שלושה מטוסים. אנחנו באים. אני מוריד אותם, אני מוריד אותם. וואו, הטיל הזה אף ממש לידי. אחד נשלח. זה אתה, דוד? כן, זה אתה. הוא שמד, המטרה הוא שמדה. אתה יודע, ההומינג לא יכוון על מי שיתפוס. המטרה השנייה הוא שמדה, דוד, נשאר עוד אחד. שניהם הוא שמדו על ידי. טוב, הוא למטה, הוא נמוך מדי. אני מטפל בו, עבור. מטפל בו, כיבי. הוא שמד. הנה. אוקיי. אוקיי, הידרה לנחות. לנחות בסנדוויץ'. בהצלחה. אתה נסה את זה, אתה צריך לנחות עם הדבר הזה, ואני מקווה שאתה יכול לנחות כשאתה... זה, תקטור. בסנדוויץ'? לא, לא, הגלגלים שלי לא קרה להם כלום. זה פשוט כנף, כאילו, אחת מהכנפיים האחוריות... נשברה? כן. לול. המנוע, כזה מעלה אשן. אתה יודע לסגור ולפתוח גלגלים והשלט, כאילו? לא, איך עושים? אתה יודע לנחות עם שלט, כאילו. אתה רוצה שנחת עם מקלדת? אוקיי, אני הולך לנחות ראשון בסנדי שורס, האם קיבלתי? אני הולך לנחות ראשון, נראה לי. טוב, קיבלתי, אני. אני עושה פה. אני כבר במה שנקרא פיינל. לא, תנו לי לנחות ראשון, בבקשה. זה ממש לא משנה. זהו, אני כבר על הקרקע עוד שנייה. זה ממש ממש לא משנה, אדוני. פאק, פאק! אל תגיד לי שהתפוצצת. כמעט. שט. הנה, התאמר לך. היי, דוד! האמת, זה לא משנה, עיקר שההידרה ינחת. איזה דוד. יאללה, דוד, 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 דוד! פול אפ! טאצ'דאון. נייס, רגע, אני גם רוצה לנחות, חכו. תיזהר. שיט! אנחנו כבר רואים מה אתה רוצה. תיזהר, תישוב! לא!
אוי לא. זה שוב. נחתי בלי גלגלים. אוי לא! אני לא מאמין. אני לא מאמין. אני לא מאמין. טוב, אני עמד. אה, דוד, זה בגלל העמוד שלך. מה, איתי, יש לי הצעה איתך. יש לי הצעה. כן, מה? איתי, אתה לא נוחת, אתה פשוט צונח. נו באמת, נו באמת. רק כשאתה צונח, אתה נעשה שהג'ט לא יפגע בהיידרה, כי בסוף זה ממש מצחיק. אנחנו פשוט צריכים לעשות סדר נחיתה מסודר. פשוט הכל היה בלחץ, אז כאילו, פשוט... אני ראשון. רק דוד צריך לנחות, אם דוד נוחת זה בסדר. מה עושים עכשיו שוב? הג'ט לא עכשיו הכל, הייתי מג'ט. כאילו עכשיו אני בג'ט. תראה, זה לא ביג דיל, אתה תקבל עוד RP. לא, אתה לא. מי שיכול, אתה רוצה שמישהו יתחלף איתך בג'ט? לא. היי, נו. נו, יאללה כבר, שזה הכניס אותם. אינטרנט חלש, לא יודע מה זה. טוב. אה, הרגנו את כולם כבר, אין פה עוד אנשים. זה הג'ט שלי, אל תיקח אותו, זה הג'ט שלי, זה הג'ט שלי. לא, אל תיקח אותו. אל תיקח. אוקיי, אוקיי, אוקיי. ולא, לא, ניקרון. כן, אנחנו לא... אנחנו לא נאכזב. קוד רד. יאללה, מי ממריא ראשון? אני. אני מיד אחריו. אני גם. יש קוקו שהג'טים מסוכים. איך אני מכניס גלגלים? כמעט... שיט! מה? מתת? כן, לחצתי S כדי לנסות למשוך אחורה. אה, גוואלד. רגע, רגע, שנייה, אבל איך אני מכניס גלגלים? לא משנה עכשיו, לא משנה עכשיו. אתה לוחץ על הג'ויסטיק השמאלי. לוחץ עליו. קול. טוב, הם בדרך כלל בגבהים נמוכים, נכון? מה איתי, מה? אמרתי לך, הג'ט שלי התרסק לתוך המים. עכשיו אתה לא עושה כלום. אז בוא נעשה, בוא נתחיל, כי חשוב שאיתה יעשה משהו כאילו די זה שמצלם, אחרת הוא במים לא עושה כלום מזמן שאנחנו עושים את הכל. זה לא מותר. בסדר, רגע, אני ממריא, שנייה. לא, יש עוד אנשים להשמיד. אל תדאגו, קצת עריכה והכל יהיה בסדר. אני פשוט... אני פשוט... משכתי לאחור ב-S ולא ב-5, אני צריך במקלדת. אבל לא יראו אותך עושה כלום. פה יצרות של מקלדות. שטוק קורן. אוקיי, אז טייק אוף, טייק אוף. ופופ פארטר 669, נכון להמראה. ליפט אוף, גלגלים. איפה אתה נמצא, דוד? מה זה? תבין... האמת שאם שלט זה יותר קשה, אתה זו מטוס! לא. לא, זה פשוט קשה לך. אומייגאד. אני רק לא, אני רואה אותם על המפה, אני לא רואה אותם. פאק. פאפה פוקס טרוס 669 אינבאונד. הפלתי אחד. מזל טוב. כן, רבותיי, אני גם לוקח, ננעה לי ככה פה על משהו. אני צריך אגב להרחיב את המפה. איך אני אעשה את זה? פאק. פעם אחת למטה. חכו, אני בא, גיבוי מגיע. אוקיי, הם... אוקיי, קורן, יש לי ויז'ואל. עליך. כן, טמבלי. עליי. כן, כמעט... התרסקת עליי פה. הם לא שולחים טילים. מי זה? למה אנחנו נכוון עליו? הם רוצים לשלוח טילים רק על דוד. אה, כי זה איתמר. איך הם מפקירים את שאר המטוסים שלהם? נו, אני לא רואה אותה, אני רואה אותה רק על המפה, כאילו, לא פה. כן, גם אני. מעלה או שמעלה או שמתחתן. וואה, אני יכול לדמיין את הטייס שלי מקיא בלה את נשמתו. נו, באמת. מה? מה אתה? שני טילים פגעו בי. ושלושה טילים פגעו בי. יופי.
טוב, עכשיו... אוקיי, הפעם אני לא הולך לפשל, אני מבטיח. ודוד, וכי אתה עושה כבר... אני צריך להגיד לך רשימת משימות מהסטורי שאתה חייב לעשות. עוד פעם. עוד פעם שאלה. פשוט לא זוכר. לא הרבה. כל השתי משימות אתה צריך לעשות כדי להיכנס לעניינים של השאלה. כי אתה לא... כלום החיים שלך. בוא נעשה את זה פרופר. פעם כולנו הולכים להמריא ולא לטבוע. ואני לא אצעק שיט, כי מסתבר שזה מפריע. מסתבר שגרים פה עוד אנשים. באופן מפתיע, כמובן. גם אתם צריכים מה שאתם עושים בסרטון, לא לומר מה אתם עושים, כי... אלא כן... כי איתי זה שהם צלמים, ואז הם פשוט שומעים ברקע את קורא נועד המפוצץ אותו וזה, והם לא יכולים לראות את זה. כן. בסדר, אבל עכשיו אני אמור להיות איפה שכל האקשן אמור להיות, אז כאילו זה לא אמור להיות כזה בעיה. טוב. ואנחנו פעם עושים סדר, היידרה נוחתת... בואו נעשה מבנה. לא, זה מסוכן, אנחנו נתנגש אחד בשני ונתפצץ. זה מסוכן וזה מסובך. אוקיי, אני ממריא ראשון. מי שמשמאלי במינימה ממריא שני. היידרה ממריאה אחרונה. אחרון להמריא? אוקיי, אני אחכה לי כאן. תמריא אחרון ואתה נוחת ראשון, סבבה? תכנס לזה, כן? תכנס לזה. מיידיי, מיידיי! פוקסטרוט פאפה 669, ממריא בעוד 3, 2, 1, איירבורן, פוקסטרוט 669, איירבורן. קילו פאפה מייק. איתמר, כשאתה ממריא, תגיד לי. פוקסטרוט 669, טס לכיוון מערב. כאילו פאפה מייק, חסלתי עכשיו מישהו. ו... בום! הבאת ממריא? פוקסטרוט 669, ויז'ואל על האויב. ויז'ואל על האויב, אני חוזר ויז'ואל על האויב. כן, אבל הם פשוט עירו בי. זה לא משהו טוב. זה נראה לי אויב, לא, זה איתמר. הפלתם אחד? אני מפיל. שני שהפלתי, שלישי שאני מפיל. אולי נראה אותו אחד, זה לא כזה טוב. הוא כזה מרגיש. הרביעי הוא פל. כולנו על אותו אחד כזה. הוא פל. לא, הנה, יש כאן עוד אחד, עוד אחד, עוד אחד. בום! בום! וואה, אני מפיל אותם על ימין ושמאל. עברתי בין שני המטוסים! נויס! אוקיי, יאללה. יש סיכוי שאתה אחד, האמת. וואו, איתי, כמעט התנגשנו כרגע. כן, ראיתי, זה היה ממש מפחיד. וואו. אוקיי, רבותיי, יש לנו עוד כמה? בוא נעשה ברל רול. דו א ברל רול! בום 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 בום. וואי, כולם, שלושה אנשים שלחו טילים על אותו אחד! כמובן שלא היה לו סיכוי. הוא כנראה מרגיש... אוקיי, היידרה. בום, זה המהר. היידרה, אנחנו הולכים ללוות אתכם. אני יכול לעשות לטוס ממש קרוב, אבל לא יותר מדי. אתם מסתכלים, הסתכלתם על מפה מורחבת? לא. אתה לוחץ למטה, במפה מצ'ק. טוב, יאללה, דוד, סומכים עליך פה שאתה לא... כן, אתה נוחת ראשון. אוקיי. גם אם אתה לא תצליח לנחות, אני אהיה על ההיידרה. אז הוא נוחת ראשון, תורם? כן. דוד נוחת ראשון, ואז אנחנו נראה מי יגיע ראשון. ופשוט עשו כזה 360 כזה. טוב, ברגע שדוד נוחת, אז זהו. נגמרה המשימה. כן, אני צריך לנחות ולהיכנס לחניה הזאת. אוי. עשה לי טובה, תעשה את זה. תעשה את ימינה ושמאל, אתה צריך על LB ו-RB. עדיף. ימינה ושמאל. ימינה ושמאל הזה... LB היא בתוך מטוס כאילו. תעשה LB בתוך מטוס כאילו. אה, כאילו זה מאחורה? זה לא מה... זה? מה? לא, זה לא מהסטיק. זה לא מהסטיק. אתה צריך כאילו לשלוט בסבסוב, ששולט גם בגלגלים. אה, נכון, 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 נכון. התחל לזה... יום, זה ככה. אוקיי, נראה שאני הולך לנחות ראשון, כי אני ממש מאחורי דוד. לא, לא, אני נוחת ראשון. לא, כאילו, ראשון אחריך, התאמנת. סליחה. אם יהיה לי הזדמנ... אבל רגע, כשהוא נוחת, תנחתו רק אחרי שהוא מביא את זה להאנגר הזה, טוב? לא לפני, ככה אתם תנחתו עליו. בסדר, כן, אבל הוא צריך להיות פנוי. אני עושה פה כל מיני סיבובים סביב השדה. כן, אני הגעתי לשדה גם אני. אני נכנס להקפה, אני מעט קצת, נכנס להקפה. בוא נראה איך זה. דווח סטטוס דוד.
אוקיי, קצת רף, אבל לא, לא, לא. בוא נלחץ שוב. דוד, ללחוץ על הברקסים, כמו שאתה לוחץ בברקסים של המכונית. אני נוחת על המסלול הימני. סימפל. פשוט, אני הנחת על זה שבאלכסון, כנראה. לא, אנחנו הולכים להתנגש. אז אני לא יודע, מחזיק את השלט ככה. זה כאן גם כלום אם אני אצנח את הברקסים. אוקיי, אף אחד לא למות, אף אחד לא למות, שלא תעזו. אני בדיוק עכשיו נכנס להנגר. יש פה מטוסים שנשארו, זהו. ואני נשארתי תקוע על הנושא, אבל לא נורא, זה היה רק כמה שניות. בוא נראה את האידיוט הזה. אני אוהב את המטוס הזה. הוא פשוט ממריא מאיפה שהוא נמצא. כן. עכשיו הם מרוקנים זה, את הטרנספונדר, לא? שלא יפול להם. בשביל החרא הזה? בשביל הקופסה הזאת? שלא יפול לכם, חתיכת אידיוטים. איתי זה הטרנספונדר, לא? לא, זה פשוט EMP, זה איתור. לא, לא, זה פצצת אלקטרומגנטי. מגניב. אוקיי, אז בואו נסיים עם הסרטון הזה. היית מראה את תורך. כמובן שקיבלתי, ברור, ברור. אז תודה רבה צפיתם, אם אתם רוצים לקבל עוד עדכון איתן, תעשו לנו סאבסקרייב, תשאירו לייק על הסרטון הזה, ואנחנו נתראה בסרטון הבא. יאללה ביי!